שלום לכם, אני גל, ברוכים הבאים. אני מורה לפיזיקה ברמת גן, ואנחנו נלמד את המקצוע שהכי מעניין בעיניי, פיזיקה. היום השיעור שלנו הוא בנושא כבידה, נלמד על חוקי קפלר, ואחרי זה על חוק הכבידה של ניוטון. ונכיר גם את הניסוי של קוונדיש על שקילת כדור הארץ, זה יהיה בחלק ב'. אז אנחנו נתחיל מכבידה, חוקי קפלר, וקצת רקע היסטורי. אז כל הסיפור שלנו מתחיל בעצם ביוון הקדומה, שם הבסיס וערס המדעים והפילוסופיה. כבר בתקופה הקדומה זיהו שהכוכבים נעים בשמיים, כאילו הם קבועים על איזשהו לוח או על איזושהי מעטפת כדורית שמסתובבת סביבנו, כמו שאתם יכולים לראות בציור פה למעלה. ויש כמה כוכבים בודדים שהחליטו להתנהג חריג, והם נעו על פני הלוח הזה ושינו את מיקומם ביחס לכוכבים האחרים, וזה היווה קצת קושי שאותו הם פתרו. אנחנו נזכיר בתקופה הקדומה את פיתגורס שקבע שהארץ היא נייחת ומרכז היקום, אפלטון שקבע שהמסלולים הם מסלולים מעגליים, שזה נחשב לצורה המושלמת, אריסטו ייחס את השמיים לאלים, ולכן השמיים הם מושלמים. ואתם יכולים להבין שיש פה קצת ערבוב בין מה שאנחנו קוראים מדע ומה שקשור לאסתטיקה ודת. בעצם בתקופה הזאת הפילוסופיה והמדעים היו דבר אחד, והשיקולים היו בעיקר שיקולים פילוסופיים אסתטיים. את הבעיה של הכוכבים האלה שזזים להם פתר תלמי באופן יחסית מאוד מוצלח, עשו את זה גם לפניו, אבל הוא עשה את זה באופן מוצלח, אז אנחנו נזכיר אותו, היה לו חשיבות גדולה, כי הוא בנה מאגר עצום של נתונים על כוכבים והתנועות שלהם, ובנה תיאוריה ממש שהחזיקה הרבה מאוד שנים, הרבה מעל 1,000 שנה, והתיאוריה הזאת אמרה כך. אוקיי. בגדול רוב הכוכבים אמרנו נעים במעגל, אז אם יש לנו את כדור הארץ, יש לנו כוכב שנע במעגל סביבו, אבל הכוכבים האלה שזזים הצליחו למצוא איזושהי חוקיות בתנועה שלהם. אמרו שבמעגל הזה יש נקודה שסביבה הכוכב נע במעגל, והנקודה הזאת נע גם כן על המעגל הראשוני, אז המעגל שמקיף את כדור הארץ קראו לו מעגל ראשוני, והמעגל הקטן שמסומן פה הוא מעגל משני, והכוכב נע על מעגל משני שמרכזו סובב את כדור הארץ על המעגל הראשוני. אוקיי, היו גם מי שחשבו אחרת, לדוגמה אריסטרחוס, אבל הרעיונות שלו נדחו לכמה מאות ואלפי שנים, ורק במאה ה-16 וה-17 עברו למודל ההליוצנטרי שהשמש היא מרכז היקום, כמו שאריסטרחוס טען. הראשון בעצם שפרסם את זה היה קופרניקוס, והוא הציע בעדינות לחשב לפי המודל שהשמש היא במרכז, רק לצורך החישוב, כי היו בעיות תיאולוגיות, בעיות של דת, והוא לא רצה להסתבך יותר מדי. אחריו היה טיקו בריי, שהוא היה תצפיתן מחונן, היה לו אי משלו, שהוא בנה שם מצפה כוכבים אדיר, ואסף המון נתונים, אחרי זה גם עבר לפראג, והיה יועץ של האסטרונום הראשי של הקיסר רודולף השני, ושם הוא לקח בתור עוזר את קפלר, וקפלר ירש את הנתונים לאחר מותו של טיקו ברה. תקראו על האנשים האלה, אנשים, לפחות טיקו ברה, טיפוס מאוד צבעוני ומעניין, גם איך שהוא חי וגם איך שהוא מת. וקפלר, על בסיס כל המון המון נתונים שטיקו ברה אסף, ניסח בעצם 3 חוקים שהסבירו מאוד בפשטות את תנועת הכוכבים. אני אתן פה את השמות ואנחנו תכף נרחיב. אז חוק ראשון שלו היה חוק המסלולים, חוק שני חוק השטחים, וחוק שלישי חוק זמני המחזור, ובואו נראה מה אומרים החוקים האלה. אז נתחיל מהחוק הראשון. עד לקפלר, כל המודלים היו מבוססים על מעגלים, וקפלר שבר את הפרדיגמה הזאת ואמר, לא, המסלולים הם אליפטיים, התוצאות מראות שהמסלולים הם אליפטיים, אז מה היא אליפסה? אוקיי, אז אם יש לנו 2 נקודות, האליפסה זה קו או אוסף הנקודות
שנמצאות סביב, כך שאם ניקח את המרחק ממוקד אחד לנקודה שעל האליפסה, ועוד המרחק R2 מוקד 2 לנקודה עד האליפסה, אז הסכום שלהם יהיה שווה לקבוע. רשמנו פה פעמיים A, A הוא הקבוע שלנו. למה? כי A, אנחנו נשתמש בו אחרי זה כרדיוס ממוצע, אז זה, רשמנו את זה כפעמיים. וכמובן זה גם יוצא אורך הציר הראשי או הציר הגדול של האליפסה, או שבקיצור נקרא לזה אורך האליפסה. אז קפלר כאמור אמר שהמסלול הוא אליפסה, במוקד אחד של האליפסה נמצאת השמש, במוקד השני אין כלום, מה לעשות. והכוכב נע לאורך האליפסה, ורק נציין שהאליפסה באופן כללי היא גם מעגל, מעגל הוא בעצם מקרה פרטי של אליפסה. בוא נראה איך זה עובד עם איזושהי הדגמה. אז אם יש לנו שתי תדות שתקועות באדמה, ב-B וב-A, ויש לנו עוד יתד שאנחנו מזיזים אותה, ובוא נעבור לסימולציה שנראה את זה, זז, אז יש פה עוד יתד שאני יכול להזיז אותו, ואני קושר בעצם חוט שעובר מיתד A דרך היתד C ומגיע ליתד B. ברור שאורך החוט הוא נשאר קבוע, זה אומר שסכום המרחקים מנקודה A, למרות שאני מזיז לנקודה C, ועוד המרחק מ-B לנקודה C, אלה מרחקים קבועים, אורך החבל קבוע, ואתם יכולים לראות את זה כשאני אזיז פה, האורכים A ו-B משתנים, אבל הסכום שלהם נשאר קבוע, במקרה שלנו, כמו שמצוין פה, הוא על אורך שלו של 40, ואני יכול לשנות את היחסים של האליפסה, את היחס בין האורך לבין, נקרא לזה, גובה של האליפסה, ואם אני אשים את שתי הנקודות ביחד אחת על השנייה, אז אנחנו פשוט נקבל מעגל, שהוא המקרה הפרטי שאנחנו נשתמש בו בדרך כלל לצורך החישובים שלנו. אז זה בעצם חוק המסלולים, נסכם אותו רגע בקצרה. צורת המסלול של לוויין או של כוכב לכת סביב השמש היא אליפסה. השמש נמצאת באחד ממוקדי האליפסה. מעגל הוא מקרה פרטי של האליפסה, ורוב כוכבי הלכת המסלולים שלהם מאוד קרובים למעגל, אפשר לציין את זה. אני רוצה שנגדיר שני דברים חשובים, אז דבר ראשון נקרא רדיוס וקטור, הקו הישר שמחבר מהשמש או ממרכז השמש אל הכוכב שלנו, אנחנו קוראים לו רדיוס וקטור, ואורך האליפסה או הציר הארוך של האליפסה, אמרנו שהוא שווה לשני A, אז A הוא בעצם R ממוצע, רדיוס ממוצע של הכוכב מהשמש. אוקיי, אנחנו נשתמש במונחים האלה, אז חשוב שתסגרו אותם. ונעבור לחוק השני. החוק השני אומר שהרדיוס וקטור, אותו קו מהשמש לכוכב הלכת, מכסה שטחים שווים בפרקי זמן שווים. מה הכוונה? אם יש לי כוכב לכת שנע על האליפסה פה מסביב, אם הוא מתחיל נגיד בנקודה המרוחקת שאני מסמן לכם עכשיו, ונסתכל על הסימנים שהקו הזה משאיר, לאורך במקרה הזה שמינית מזמן ההקפה, אז הוא צובע לנו את הגזרה הזאת שאנחנו רואים פה, והשטח של הגזרה הזאת יהיה שווה לשטח של הגזרה הלבנה שאחריו, שמשך הזמן שכוכב הלכת נע עליה הוא גם שמינית ממשך הקפה שלמה, והוא גם שווה לשטח של אותה גזרה שמופיעה פה בצד שמאל הלבנה, שהיא גם הגזרה שנוצרה במשך שמינית מהקפה. ובואו נראה את זה רץ בלייב. אז בבקשה, יש לנו פה את הסימולציה. במקרה הזה הכוכב מתחיל לנו פה בצד, ואנחנו רואים את הקווים, את הרדיוס וקטור העקבות שהוא משאיר בכל שמינית מהמעגל, ואז שמינית מהמעגל הוא לא משאיר עקבע, וכך הוא צובע שטחים, וכל שטח כזה הוא שווה בגודלו לשטחים האחרים,
כאמור, משך הזמן שלוקח לרדיוס וקטור ליצור שטח כזה, הוא תמיד זהה בין שטח אחד לשטח שני. יכולתי לבחור לחלק את זה ל-12 או ל-28 או לכל מספר אחר של חלקים מזמן המחזור, ועדיין השטחים היו יותר כאלה, אבל גודל של כל אחד מהם היה נשאר זהה לגודל של השטחים האחרים. נעצור את זה ונחזור למצגת. החוק הזה, המסקנה ובעצם מה שחשוב בו, זה שהמהירות של הלוויין או של כוכב הלכת קטנה ככל שהוא רחוק מהשמש וגדלה ככל שהוא קרוב לשמש. אני אשאיר לכם, אם אתם רוצים, תעשו רגע פוז, תחשבו למה, תסבירו לעצמכם. ואני עובר לחוק השלישי. החוק השלישי הוא חוק זמני המחזור. אז קפלר הצליח לגלות באופן מדהים שיש יחס ישר בין ריבוע זמן המחזור, משך ההקפה שכדור הארץ מקיף את השמש, או מאדים מקיף את השמש, לבין המרחק הממוצע, זוכרים שהגדרנו אותו קודם, חצי מאורך האליפסה, המרחק הממוצע בחזקת 3, אוקיי? והיחס של הקשר הזה, יחס הפרופורציה, הוא איזשהו קבוע שתלוי בשמש. אחרי זה גילו שזה נכון גם לירחים סביב כוכב לכת, לדוגמה הירחים של צדק גם מקיימים את זה, רק שהקבוע K הוא אחר, כי הוא מתייחס לצדק ולא לשמש. זה נקודה מאוד חשובה ואנחנו נדגיש אותה גם בהמשך, זה תמיד חייב להיות לוויינים של אותו גרם שמיים, של אותו כוכב, גופים שמסתובבים סביב השמש, יהיה תקף לגביהם חוק שלישי של קפלר, גופים שמקיפים את צדק יהיה תקף ביניהם חוק שלישי של קפלר, בין גוף שמקיף את צדק וגוף שמקיף את השמש לא יהיה תקף כי הם לא מקיפים את אותו כוכב. ניסוח חלופי שהוא הרבה יותר שימושי בדרך כלל כי הוא עוזר לנו בחישובים, הוא אם ניקח את יחס זמני המחזור בריבוע, הוא שווה ליחס הרדיוס הממוצע בשלישית. אתם יכולים לעשות את החישוב הזה בעצמכם, פשוט תציבו T1 שווה, T1 בריבוע שווה ל-K כפול R1 בשלישית, ואותו דבר לכוכב שני ותחלקו את המשוואות. אתם מוזמנים לעשות את זה. שוב, קפלר ניסח את זה לשמש, כי מה שהיה לו זה היה דוגמאות של כוכבי לכת סביב השמש, אבל היום אנחנו יודעים שזה תקף לכל שני גופים שמקיפים כוכב כלשהו. אז בואו נראה שאלה לדוגמה, בעזרת חוק שלישי של קפלר, אז מרחק כדור הארץ מהשמש הוא כ-150 מיליון קילומטר, ונניח שזה הרדיוס הממוצע שלו, זמן המחזור של הקפה אחת הוא שנה ארצית, אותם 365 ורבע ימים שאנחנו רגילים אליהם. אנחנו יודעים שזמן המחזור של הקפה של צדק סביב השמש הוא 11.86 שנים ארציות, ומתוך הנתונים האלה נרצה לחשב את הרדיוס הממוצע של צדק, את רדיוס המסלול שלו. אז נרשום לנו את הנתונים, RE 150 מיליון קילומטר או 150 כפול 10 בשישית קילומטרים, זמן המחזור TE של כדור הארץ 1 שנה, זמן המחזור של צדק TJ 11.86 שנים. נשתמש בחוק השלישי של קפלר כי מדובר על גרמי שמיים שמקיפים את אותו כוכב, שניהם מקיפים את השמש, זה מה שנותן לנו את הלגיטימציה להשתמש בחוק השלישי של קפלר. נוציא שורש שלישי למשוואה הזאת ונכפיל ב-RE, נקבל את הביטוי RJ שאתם רואים פה שווה ל-RE כפול שורש שלישי של TJ חלקי TE בריבוע. נציב את המספרים ונקבל שרדיוס המסלול של צדק הוא כ-780 מיליון קילומטר. שימו לב שפה עבדתי עם קילומטרים, מכיוון שמדובר ביחסים, אז כל עוד אני עובד בקילומטרים גם לכדור הארץ וגם לצדק, ובזמנים השתמשתי בשנה גם לכדור הארץ גם לצדק, הנוסחה עובדת כיחידות אחידות בנוסחה, בהמשך תצטרכו לעבור ליחידות הסטנדרטיות, אבל זה בהמשך. נסכם רגע את חוקי קפלר. אז חוק ראשון, חוק המסלולים, מסלולי כוכבי הלכת הם אליפסות ולא מעגלים. השמש נמצאת באחד ממוקדי האליפסה, וכאשר מוקדי האליפסה מתלכדים נקבל מעגל.
חוק שני הוא חוק השטחים, הרדיוס וקטור מכסה שטחים שווים בזמנים שווים, שהמשמעות היא שמהירות הכוכב הלכת משתנה, היא גדולה כשכוכב הלכת קרוב לשמש, והיא קטנה כשהוא מתרחק מהשמש, וחוק שלישי, חוק זמני המחזור, ריבוע זמן המחזור שווה לרדיוס הממוצע בחזקת 3, כפול איזשהו קבוע פרופורציה, חשוב לזכור שזה לוויינים סביב אותו גרם שמיים, וכמו שאמרתי, החוקים נכתבו לכוכבי לכת סביב השמש, אבל זה נכון ללוויינים באופן כללי. ולפני שנצא להפסקה, משימה קצרה לתרגול עצמי, מתוך שאלת בגרות. בשנת 1877 התגלו שני ערכים המקיפים את כוכב הלכת מאדים, לאחד קוראים פובוס, לשני דימוס. זמן המחזור של פובוס בתנועתו סביב מאדים, נסמן אותו ב-TP, הוא 0.3189 יממות ארציות, ורדיוס מסלולו הוא RP שווה 9.377 כפול 10 בשישית מטרים. זמן המחזור של דימוס סביב מאדים, נסמן אותו ב-TD, הוא 1.262 יממות ארציות, ואנחנו נרצה לחשב את רדיוס המסלול של דימוס, כאשר נזניח את השפעת הערכים זה על זה. ושאלה נוספת, זמן המחזור של הירח של כדור הארץ בתנועתו סביב כדור הארץ הוא 27.3 יממות, האם על פי נתון זה והנתונים שמופיעים בפתיח, אפשר לחשב את רדיוס המסלול של הירח בתנועתו סביב כדור הארץ? אם כן, נחשב, אם לא, להסביר מדוע אי אפשר. ונעצור להפסקה קלה, תפתרו בזמן ההפסקה את השאלה, תנוחו קצת, התרעננו, וניפגש בחצי השני. תודה רבה לכם.
היי, ברוכים השבים, חזרתם אלינו לשיעור כבידה, חוקי קפלר וחוקי ניוטון. בחלק הראשון עשינו את חוקי קפלר, ועכשיו נעבור לחוק הכבידה של ניוטון. אז כולנו בטח שמענו את הסיפור על התפוח שנפל לניוטון על הראש, אמיתי או לא אמיתי, כל אחד יחקור לעצמו. מה ביג דיל תפוח נופל, כאילו? מה הוא עשה מזה ביג דיל? אז הסיפור הוא כזה, הנפילה של התפוח חיברה לו בעצם שני דברים מאוד מאוד חשובים. אז בואו נראה מה קורה לתפוח שנופל מהעץ. אם הוא נופל מגובה של 5 מטר, אם אתם זוכרים את שיעורי הקינמטיקה ונפילה חופשית, הוא אמור ליפול במשך שנייה אחת. עכשיו, מה קורה אם תהיה לו בהתחלה נזרוק אותו, הוא לא ייפול ממנוחה, אלא נזרוק אותו בכיוון אופקי במהירות מאוד גדולה, 8,000 מטר לשנייה, 8 קילומטר בשנייה אחת. כדי שהוא ייפול לאותו קו גובה, כמו שלמדתם בזריקה אופקית, שהוא ייפול לגובה פני הקרקע, משך הזמן לא ישתנה, זה ייקח לו אותה שנייה, רק שהפעם הוא יעשה איזשהו מסלול כזה פרבולי, והוא ינחת, הוא יגיע לגובה פני הקרקע, במרחק של 8 קילומטר הצידה. עכשיו, שימו לב שכדור הארץ, כמו שרובנו חושבים, הוא עגול, ושמונה קילומטר זה כבר מרחק לא קטן, ובמשך הזמן שהתפוח נופל, בעצם הוא לא מתקרב לכדור הארץ. למה? כי כדור הארץ הוא עגול, ובגלל העקמומיות של כדור הארץ, במרחק 8 קילומטר הצידה, הוא יישאר עדיין בגובה של 5 מטרים, הוא פשוט נופל, אבל בגלל העקמומיות של כדור הארץ, הוא מפספס את כדור הארץ, או לא מתקרב לכדור הארץ, או הקרקע מתרחקת ממנו, בדיוק באותה מידה שהוא מתקרב לכדור הארץ, איך שתרצו לנסח את זה. בסופו של דבר, הוא פשוט נע, הוא נע שנייה אחת ונשאר באותו גובה, ויש לו כמובן את המהירות שלו, ולכן הוא ימשיך להקיף את כדור הארץ, וגם הירח מקיף את כדור הארץ, אז אולי הירח נופל בדיוק כמו שתפוח נופל, אוקיי? וזה המהפך הגדול. ניוטון טען שתנועה של כוכבים ונפילת גופים הם בעצם אותו הכוח. עד לתקופה של ניוטון היה פיזיקה של השמיים, שזה משהו אחר, אוקיי? שזה משהו אלוהי, כמו שהזכרנו בפתיח. וניוטון אומר, לא, חבר'ה, הכל אותו דבר. מה שקורה אצלנו על פני כדור הארץ הוא בדיוק אותו דבר כמו תנועת הכוכבים בשמיים. הכוח הזה שגורם לכוכבים, לכוכבי הלכת להקיף את השמש, הוא בדיוק אותו כוח שגורם לגופים ליפול, והוא פועל בין כל שני גופים שיש להם מסה, וזה לא חשוב אם זה כוכב או שני תפוחים, או כל דבר אחר שתבחרו. גודל הכוח, כמו שאנחנו מכירים, כוח הכובד שפועל על גוף הוא M כפול G, למדנו את זה בעבר כשלמדנו על משקל של גופים. אז אנחנו רואים שהוא מתכונתי למסה, הוא ביחס ישר למסה, ואם הוא ביחס ישר למסה אחת, אז כנראה הוא ביחס ישר גם למסה השנייה, כלומר הכוח מתכונתי למכפלת המסות, מתוך שיקולי היגיון פשוטים. ואם אנחנו ניקח את חוק שני של ניוטון בתנועה מעגלית, אוקיי? אז המסה כפול התאוצה הרדיאלית צריכה להיות שווה לכוח הרדיאלי. התאוצה הרדיאלית אנחנו יודעים שהיא שווה ל-V בריבוע חלקי R, ואם נציב את V 2πR אורך המסלול לחלק לזמן המחזור, לחלק ל-T, אנחנו נקבל את הביטוי שיש לנו כאן. הכוח צריך להיות שווה ל-4πI, 4 בריבוע, T בריבוע, כפול R במחנה. משתמש בחוק שלישי של קפלר, ש-T בריבוע הוא פרופורציונלי ל-4 שלישית, ואז נציב את זה ונקבל שהכוח מתכונתי גם ל-1 חלקי 4 ריבוע. אתם מוזמנים לעצור רגע ולנסות לעשות את החישוב הזה לבד, רק לצמצם את הגדלים פה. אז ראינו שהכוח הוא מתכונתי גם למכפלת המסות וגם ל-1 חלקי 4 ריבוע. אז פשוט נרשום שהכוח שווה לאיזשהו קבוע כפול מכפלת המסות לחלק ל-4 ריבוע. הקבוע הזה הוא קבוע כבידה, לפעמים קוראים לו קבוע קוונדיש, כי הוא הראשון שמדד אותו בעצם.
וגודלו 6.67 כפול 10 במינוס 11 ניוטון כפול מטר בריבוע לחלק לקילוגרם בריבוע. שוב, הכוח הזה פועל בין כל שתי מסות, ואנחנו מדברים על גופים נקודתיים, כשהגוף לא נקודתי החישובים מורכבים, אבל אנחנו רק נגיד פה שאם צורת הגוף היא כדור אחיד, אז אנחנו יכולים להתייחס לכדור כנקודה, מסה נקודתית שנמצאת במרכז הכדור, כל עוד כמובן לא נכנסנו לתוך הכדור, אלא אנחנו מחוץ לכדור. אז בואו נראה איך אנחנו עושים דוגמה חישובית למשהו שאנחנו מכירים. אם נרצה למצוא את תאוצת הנפילה החופשית על פני כדור הארץ, אנחנו יודעים את מסת כדור הארץ, מופיעה בדף הנוסחאות, את רדיוס כדור הארץ גם נוכל לקחת משם, אז לפי חוק הכבידה העולמי, הכוח שפועל על המסה הוא איזה ג'י גדול, קבוע כבידה, כפול מסת כדור הארץ, כפול מסת הגוף הנופל, לחלק לרדיוס כדור הארץ בריבוע. למה רדיוס כדור הארץ? כי אמרנו שאנחנו לוקחים את המרחק בין מרכזי הגופים, הכדור נמצא על פני כדור הארץ, כלומר המרחק שלו ממרכז כדור הארץ הוא רדיוס כדור הארץ. שימו לב, אנחנו משתמשים ב-R גדול בדרך כלל לרדיוס של גוף, R קטן בדרך כלל למרחק, פה יצא לנו שהמרחק, ה-R קטן הוא יוצא רדיוס הגוף, אז השתמשנו ב-R גדול. לפי חוק שני, התאוצה שווה לכוח לחלק למסה, נציב את הביטוי מהשורה למעלה, נחלק בהם ונקבל שהתאוצה שווה ל-G גדול קבוע הכבידה, כפול מסת כדור הארץ לחלק לרדיוס כדור הארץ בריבוע. אם נציב את המספרים, נקבל ערך של 9.79 מטר לשנייה בריבוע, שזה בקירוב טוב אותו 9.8 שאנחנו מכירים, ותמיד מקרבים אותו ל-10 אפילו. אז הנה לכם דוגמה איך הדברים מתחברים, איך מחשבים בעזרת חוק הכבידה של ניוטון, חוק הכבידה העולמי, את תאוצת הנפילה על פני כדור הארץ. ואני מזכיר, תזכרו תמיד שאתם צריכים לקחת את המרחק למרכז הכדור ולא לפני הכדור. אוקיי, אז אמרנו שכוח הכבידה פועל בין שני גופים, אז מדוע אני לא מרגיש שהמחשב שנמצא מולי מושך אותי, או כשאני עובר ליד ארון ספרים ואני לא נופל אליו, הוא לא מפעיל עליי כוח, למה אני לא מרגיש את הכוחות האלה? אז בואו ניקח איזושהי דוגמה. ניקח דוגמה הבת שלי ששוקלת 50 קילוגרם, עוברת ליד ארון הספרים, 150 קילוגרם, ונגיד שהמרחק ביניהם הוא 10 סנטימטר. אני אהיה לארג' ואגיד שזה המרחק בין מרכזי הגופים, ככה, למרות שמרחק בין מרכזי הגופים הוא אמור להיות גדול יותר, ונחשב את הכוח שהוא כוח גדול יותר מהכוח בעצם שאנחנו מרגישים בגלל ההזנחה הזאת של R שעשינו, של המרחק בין מרכזי הגופים. אז הנוסחה היא, הכוח שווה ל-G קבוע כבידה כפול מכפלת המסות לחלק ל-4 ריבוע, נציב G 6.67 כפול 10 במינוס 11, גוף אחד מסתו 150, אז כפול 150, גוף שני כפול 50, והמרחק במטרים 0.1 בריבוע, נקבל איזשהו ערך 0.00005 ניוטון. אתם רואים שזה משהו מאוד מאוד קטן, זה בעצם כמו משקל של 5 מיליגרם, זה לא משהו שאנחנו יכולים להרגיש ולחוות בחיי היומיום שלנו, ולכן אנחנו לא חווים בחיי היומיום משיכה בין גופים רגילים, ופה אנחנו עוד הגדלנו את גודל הכוח. אז הוא קיים, אבל הוא חלש מאוד, הוא זניח, ולכן אנחנו מתעלמים ממנו ובצדק. דיברנו על קבוע כבידה, בואו נדבר קצת על איך הגיעו אליו. ניסוי קוונדיש, שהוא פורסם תחת הכותרת שקילת כדור הארץ, הוא היה ניסוי מאוד מהפכני. שוב, מדובר בגדלים מאוד מאוד קטנים, כמו שראינו לפני רגע, ובכל זאת קוונדיש הצליח למדוד את זה. הניסוי שהוא עשה ב-1798, הוא הצליח בעזרתו לחשב את G, ובעזרת G הוא, ותאוצת הנפילה החופשית שהוא יודע, חשב את מסת כדור הארץ. בואו נראה איך הוא עשה את זה. מה שהוא עשה, הוא שם שתי משקולות בקצוות של מוט. את המוט הוא קשר באמצע עם חבל לתקרה, ושם ליד המשקולות שני כדורים כבדים, מסיביים של עופרת,
כך שיפעל כוח משיכה בין הכדורים שעלמות לכדורי עופרת שהוא שם לידם. זווית הסטייה מתארת את בעצם את גודל הכוח, אפשר בעזרתה לחשב את גודל הכוח שפועל. השיטה הזאת נקראת מוזני פיתול, היא שיטה ידועה, אבל פה היה צריך להיות משהו מאוד מאוד רגיש לכוחות מאוד מאוד קטנים, הוא יצטרך להימנע מרעידות ומהשפעות אפילו של רוח יכולה להשפיע, אז הוא עשה את זה בחדר סגור והציץ דרך חלון, תקראו בקיצור, אין לנו זמן להרחיב על זה. מדד את הזווית ואמרנו שהזווית היא יכולה לתת את גודל הכוח, וגודל הכוח כאמור הוא G, M1, M2 מחלק ל-4 ריבוע, אז אם נעביר, נשנה את נושא הנוסחה, נעביר אגפים, אז G קבוע כבידה שווה לכוח כפול 4 ריבוע לחלק ל-M1, M2, כמובן שהוא ידע את המרחק, את המסות ואת F הוא מדד, וכך הוא יכל לחשב את קבוע כבידה. איך זה נהיה שקילת כדור הארץ? אז מכיוון שהמסות, כמו שאמרנו, ידועים, הוא חישב את G, מידיעת תאוצת הנפילה החופשית על פני כדור הארץ, כמו הדוגמה שעשינו לפני כמה שקפים, וחישבנו את תאוצת הנפילה החופשית, אפשר לעשות הפוך ולחשב את מסת כדור הארץ, אז אנחנו יודעים שתאוצת הנפילה החופשית היא בעצם התאוצה, היא שווה לכוח חלקי מסת הגוף הנופל. נציב במקום הכוח את הנוסחה מחוק הכבידה העולמי, קבוע כבידה G כפול מסת כדור הארץ כפול המסת הגוף הנופל לחלק לרדיוס כדור הארץ בריבוע, ואת כל זה אנחנו מחלקים במסת הגוף הנופל, המסת הגוף הנופל מצטמצמת לנו, וזה הביטוי שאנחנו מקבלים. ממנו הוא בודד את מסת כדור הארץ, היא שווה ל-G קטן תאוצת הנפילה החופשית כפול רדיוס כדור הארץ בריבוע, לחלק לאותו קבוע כבידה שהוא מדד, G גדול, וכך הוא בעצם מדד לראשונה את מסת כדור הארץ. אז בואו נסכם את מה שאנחנו יודעים על חוק הכבידה העולמי. בין כל שני גופים בעלי מסה פועל כוח משיכה. כיוון הכוח הוא לאורך הישר שמחבר בין הגופים הנקודתיים, ואמרנו שאם הכדורים הם, אם הגופים הם כדורים אחידים, אז נתייחס כאילו הם היו מסה נקודתית במרכז הכדור. גודל הכוח נתון על ידי הנוסחה F שווה ל-G גדול קבוע כבידה כפול מכפלת המסות M1 כפול M2 לחלק ל-4 ריבוע, R כאמור הוא המרחק בין מרכזי הגופים. חוקי התנועה של הכוכבים זהים לחוקי התנועה על פני כדור הארץ, שזו הייתה מהפכה מאוד גדולה, וכוח המשיכה בין גופים שאינם גרמי שמיים הוא קטן מאוד, ולכן אנחנו מזניחים אותו ולא מצליחים למדוד אותו בחיי היומיום שלנו. ומשימת סיכום, מתוך תרגיל בגרות, תנסו לפתור, פתרונות יש ברשת בשפע. אז השאלה היא כזאת, א', לפתח את החוק השלישי של קפלר בנוגע למסלולים מעגלים על פי חוק הגרביטציה של ניוטון, ב', התרשים שבצד שמאל מציג גרף של T בריבוע כנגד 4 שלישית, שימו לב ליחידות, היחידות הן 10 בחזקת 19 כפול S בריבוע, שנייה בריבוע, והיחידות של הרדיוס בשלישית הן 10 בחזקת 38 כפול מטר בשלישית, עבור 5 כוכבי לכת במערכת השמש, T כמובן הוא זמן המחזור, משך הזמן שבו כוכב הלכת מקיף את כדור הארץ, R הוא מרחק הממוצע, או בהנחה שזו תנועה מעגלית, המרחק של כוכב הלכת ממרכז השמש. חשבו את שיפוע הגרף, טכניקה שאתם רגילים לעשות בשאלות בגרות, וחשבו בעזרת שיפוע הגרף את מסת השמש. אז שיהיה בהצלחה. אל תשכחו לתרגל הרבה ככל שניתן. הרבה הצלחה בבחינות ובלימודים. מקווה שיהיו לכם ימים שלווים ורגועים, ולהתראות בשיעור הבא. תודה.